פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת תולדות שנת תשפ"א. נקדיש את השיעור לרפואת רעייתי מרת ברוריה בת מלכה, לרפואה שלמה בתור שאר חולי ישראל. אני רוצה להודות לכל האנשים שנושאים תפילה ומבקשים לרפואתה. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, אין ספק שהתפילות פועלות את פעולתם. הקדוש ברוך הוא, שהוא אב הרחמים, שומע על התפילות, ובעזרת השם בקרוב אוכל לבשר לכם שבעזרת השם היא שבה לאיתנה ולבריאותה. פרשת השבוע, פרשת תולדות, עוסקת בלידתם של יעקב ועשיו. פרשת שבוע שעבר קראנו בתורה על הנישואים של יצחק אבינו עם רבקה, והשבת נקרא בעזרת השם על לידתם של יעקב ועשיו. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. הפסוק הזה מיד מעורר שאלות, ורבים שואלים את השאלות, למה הפרשה פותחת בוו החיבור? מה זה ואלה תולדות? אלה תולדות נוח, לא כתוב ואלה תולדות נוח. למה התורה פותחת בוו? אם התורה פותחת בוו, מה זה בא לומר? שיש לך וו החיבור, אתה מתחבר לפרשה שלפניה, כמו שמצאנו בחז"ל הקדושים, רש"י מעתיק את הדברים בפרשת משפטים, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, אומר רש"י, מה אלה מסיני? אף אלה מסיני. אותו דבר תמצאו במדרש בתחילת פרשת שמות, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, אומרים חז"ל במדרש בשמות רבה, הוסיף שבח, שבח שבח על 70 נפש שנאמרו למעלה, שכולם צדיקים. יוצא שהעניין הזה של וו מוסיף על עניין ראשון, והשאלה שכל אחד שואל את עצמו, מה יש כאן תוספת על עניין ראשון, מה מונח כאן? שאלה נוספת, בדרך כלל כשהתורה כותבת אלה תולדות, אז התורה מציינת מיד מה הם התולדות. נאמר למשל, קראנו בשבוע שעבר, אלה תולדות ישמעאל בן אברהם. אז מופיעים כל השמות של הילדים של ישמעאל. אנחנו נקרא בעזרת השם בפרשת וישב, אומרת התורה, אלה תולדות יעקב, על המקום מופיע שם יוסף. איך אתה אומר תולדות בלי שאתה מפיא את התולדות? הרי אחד התירוצים שעונים למה הפרשה הזאת קוראים לה תולדות ופרשת נוח לא קוראים תולדות, הרי זה אותו התחלה. פרשת נוח כתוב אלה תולדות נוח, כאן כתוב ואלה תולדות יצחק. אז למה כאן זה פרשת תולדות ושם זה פרשת נוח? זה שם היו צריכים לקרוא פרשת תולדות, זה השם הראשון, בפרשה שלנו היו צריכים לקרוא לו יצחק. שם קוראים לו נוח וכאן קוראים תולדות. אז מה אומרים המפרשים? בין התירוצים שהמפרשים אומרים, תשובה פשוטה, שם בפרשת נוח התורה לא מדברת באמת על התולדות. על מי התורה מדברת? אומר רש"י שם, מעשיהם של הצדיקים, תולדותיהם של צדיקים זה מעשיהם הטובים. שם התורה לא מתעסקת בתולדות שלהם. התורה כותבת, אלה תולדות נוח. מה תולדות נוח? נוח איש צדיק תמים, היה בדורותיו. התורה לא פורטת את הילדים של נוח. בהמשך כתוב, היולד נוח שלושה בנים, את שם, חם ויפת. אבל לא זה הנושא, הנושא הוא איש צדיק תמים היה בדורותיו, זהו הנושא. כאן בפרשה שלנו, התורה מדברת על תולדות. אם התורה נקרא פה, קוראת את הפרשה הזאת, פרשת תולדות, והתורה מדברת על תולדות, היה צריך להיות כתוב, אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, ויולד אל יצחק שתי בנים, את יעקב ואת עשיו. התורה לא כותבת, רש"י כותב לך, יעקב ועשיו האמורים בפרשה, זה יבוא בהמשך. אז למה אתה קורא לזה תולדות? מה מונח כאן בעניין הזה? זו השאלה שאנחנו בעזרת השם רוצים לבאר אותה. בספר של אבן עזרא, הוא אומר שוו החיבור לומר, לפרשה הקודמת קראנו ואלה תולדות ישמעאל, אז התורה פירטה את התולדות של ישמעאל, אבל יש לאברהם אבינו עוד בן, ומה הבן הנוסף? זה יצחק. אז לכן את הפרשה שלנו ואלה תולדות, עכשיו מתחילים לבאר לנו את התולדות של יצחק. זה הכוונה במה שנאמר כאן פרשת תולדות, התוספת הזאת, זוהי התוספת שבאה לחבר לנו. פרשה קודמת עסקנו בישמעאל, בפרשה הזאת אנחנו נעסוק ביצחק אבינו. ככה כותב אבן עזרא. השפתי חכמים כותב, שבא לומר לנו מה בפרשה הקודמת למדת שלאברהם אבינו היו שתי בנים, בן אחד היה כשר, הכוונה ליצחק אבינו צדיק וישר, והבן השני לא כל כך, אמנם בהמשך אומר רש"י שהוא עשה תשובה, אבל הוא כל חייו, רוב חייו, היו חיים שאינם חיים מזהירים מבחינה רוחנית, רק בגיל 89 משמע שהוא עשה תשובה, בלוויה של
יצחק אבינו, אז רוב שנותיו לא היו שנים טובות. אמנם אחד שעשה תשובה מאהבה, אז הכל הופך לו לזכויות, אבל רוב השנים שלו לא היו שנים טובות. אומר השבטי חכמים, כמו שמצאת אצל אברהם אבינו, היה לו בן אחד צדיק ובן אחד שהוא לא כזה, אותו דבר גם פרשת השבוע שלנו, ואלה תודות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, אותו דבר יעקב ועשיו אמורים בפרשה, בן אחד צדיק ובן אחד שהוא לא צדיק. כך כותב השבטי חכמים, זהו וב החיבור של ואלה לפרשה הקודמת. הנושא שאנחנו נרצה להתמקד בו היום זה החלק השני באותו פסוק. אומרת התורה, אלה ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. ודאי שקטע כזה הוא מיותר, כמה מילים הללו מיותרות. אלה ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אם זה תולדות יצחק בן אברהם, אז ממילא אתה מבין שאברהם הוליד את יצחק. התורה כותבת ואלה תולדות ישמעאל בן אברהם, אברהם הוליד את ישמעאל, התורה לא כותבת את זה. ואלה תולדות יעקב יוסף, אז אומרת התורה, ויולד יעקב את יוסף, אם כתוב ואלה תולדות יעקב יוסף, ממילא אתה מבין שתולדות יעקב יוסף, שמה אתה צריך להגיד לי בהמשך של הפסוק, אברהם הוליד את יצחק, זה מיותר לחלוטין, זו השאלה. שאלה נוספת שצריכה ביור, למה התורה כאן לא מאזכרת את שרה? למה שרה נפקד מקומה כאן בלידה הזאת של יצחק אבינו? פרשה קודמת אומרת התורה, אלה תולדות ישמעאל בן אברהם אשר ילדה הגר שפחת שרה, אז התורה כותבת לך מי היה אמא של ישמעאל. כאן בפרשת השבוע שלנו, התורה מעלימה את השם שלו. אומרת התורה, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, ושום דבר, התורה לא מביאה שום דבר אזכור, אפילו לא אחד, שהאמא של יצחק אבינו זו שרה אמנו. זו השאלה ששואלים המפרשים. בא המדרש, מדרש תנחומה נמצא בפרשת שמות, אומר המדרש תנחומה, ולמה נאמר אברהם הוליד את יצחק? ללמדך שהיה דומה לאביו בכל דבר, בנוי, בחוכמה, בכוח, באושר ובמעשים טובים. הוא היה דומה לאבא שלו בחמישה דברים, בנוי, בחוכמה, בכוח ובאושר ומעשים טובים. לכן כתוב אברהם הוליד את יצחק, לומר לך שהוא נתן לו את הכל, את כל מה שאבא יכול להעניק לבן שלו, הוא נתן לו. אומר המדרש, וכשראו כולם עד כמה הוא דומה לאביו, הכריזו כולם אברהם הוליד את יצחק. ראו שהדמיון שלו הוא לא רק ביופי, ולא רק בכוח, ולא רק באושר, בהכל, אז כולם אמרו, בטח, אברהם הוליד יצחק, אתה רואה אותו, אתה בטח רואה את אברהם אבינו. לכן נאמר, אברהם הוליד יצחק, ככה אומר המדרש תנחומה והרבה בשמות רבה בהתחלה. רש"י הקדוש מביא שתי תירוצים. מה רש"י מביא, למה נאמר אברהם הוליד את יצחק? מביא רש"י תירוץ ראשון, ללמדך שיצחק אבינו נולד רק אחרי שאברהם קראו לו אברהם. ישמעאל נולד כאשר קראו לו אברהם, ואילו יצחק נולד מאשר קראו לו אברהם. תאמר לי, מה ההבדל אם קוראים לו אברהם או אברהם? זה לא רק בשם, אלא הכוונה גם בברית. לפני הברית נקרא בשם אברהם, ואחרי הברית נקרא בשם אברהם. אז ישמעאל נולד כאשר הוא עדיין ערל, ואילו כאשר נולד יצחק הוא היה כבר מהול. אז זה אברהם הוליד את יצחק, זה לא רק העניין של אברהם, אלא התוספת היא בדבר נוסף. אברהם כשהוא נימול, זה החלק שמראים רבותינו בתירוץ הראשון. תירוץ נוסף אומר רש"י, לפי שהיו ליצני הדור אומרים, מאבי מלך נתעברה שרה, שהרי כמה שנים שעתיים אברהם ולא נתעברה ממנו, מה עשה הקדוש ברוך הוא? צר קלסתר פניו של יצחק דומה לאברהם, ועידו הכל שאברהם הוליד את יצחק. וזהו שכתב כאן יצחק בן אברהם, שהרי עדות יש שאברהם הוליד את יצחק. עד כאן תירוצו השני של רש"י, מקורו מדברי המדרש. בא הספר, בספר אוזניים לתורה ושואל שאלה מאוד יפה. רש"י הקדוש מסביר כאן למה התורה אמרה אברהם הוליד את יצחק, כי בגלל שיש סיפור עם ליצני הדור, היו אומרים אבי מלך נתעברה שרה, לכן צריכים לומר אברהם הוליד את יצחק, כי הקדוש ברוך הוא סידר לו את הקלסתר פנים של יצחק אבינו דומה לאברהם אבינו. שואל הספר אוזניים לתורה, הבנתי. בוא תפתח פסוקים בתחילת דברי הימים א', שם נעבר בדברי הימים, שם ידוע לכולם שמובאים כל אחד מהתולדות, מה היה שם, מופיע שם כך, בני אברהם, יצחק וישמעאל, זהו, הבנים של אברהם, יצחק וישמעאל, אומר הפסוק, אלה תולדותם, בכור ישמעאל נוויות וקידר, ומביא שם את כל הרשימה, ודומה, חדד ותימה, כל השמות שלהם אחד אחרי השני, גמרת איתם, אומר הפסוק, ובני קטורה פילגש אברהם, ילדה את זמרן ואת יוקשן ואת מדן ואת מדיין, כל הרשימה.
ואלה תולדות יצחק בני בן אלה תולדות אברהם בן ואחמד ויולד אברהם את יצחק. גמרת כבר את ישמעאל, גמרת את כתורה, פתאום מתחילים עכשיו ויולד אברהם את יצחק. שואל הספר אוזניים לתורה, הרי פתחת בהתחלה בני אברהם, יצחק וישמעאל, אז כבר אמרת שיצחק הוא בן של אברהם אבינו. אז למה אתה צריך להתחיל אחרי זה עוד פעם, ויולד אברהם את יצחק? אמרת כבר פעם אחת שהבנים של אברהם, שמה אתה חוזר על זה? וכאן לא יעזור לך התירוץ שמה תגיד לי, שזה נכתב, אתה יודע למה זה נכתב? כי היו ליצני הדור. בדברי הימים אין ליצני הדור, זה כבר נגמר. זה מה שנזכרו, עכשיו אתה לא מספר לי סיפורים על ליצני הדור. עכשיו אתה מספר את התולדות, מי הם היו. אתה לא מספר את כל מה שקרה. ויוסף אברהם, ויקח אישה נוספת, ושמה כתורה. אתה כותב, הוא בני כתורה, בלי הסיפורים מסביב. אתה מספר רק את התולדות שלו. מה קרה כאן שהתורה באה וכותבת לך, בדברי הימים, בא הפסוק ומוסיף לך, אחרי שהוא אומר, ובני אברהם, יצחק וישמעאל, הוא מוסיף לך אחרי זה בסוף. ויולד אברהם את יצחק, בני יצחק, עשיו ויעקב. כך שואל הספר אוזניים לתורה. ותירוצו היפה הוא, שישנו מצב שנקרא בן של אדם, גם אם הוא לא בן ביולוגי. ישנם בנים שהם בנים ביולוגיים. כשהתורה כותבת פרשת שבוע שעבר, ואלה תודות ישמעאל בן אברהם, ישמעאל היה בן ביולוגי של אברהם, ושם האישה קוראים לה הגר. הוא בן ביולוגי, הוא לא ממשיך רוחני של אברהם אבינו. ממשיך רוחני של אברהם אבינו זה בן מסוג אחר. מה זה הבן מסוג אחר? אומר הספר אוזניים לתורה. ישנם בנים של בן אדם שהם לא בנים שלו. כגון מה? הוא מגדל אותם בבית שלו, למרות שהם לא ילדים פיזיים שלו, נקראים בנים שלו, נכון? איפה אנחנו יודעים? מגילת אסתר. ובמות אביה ואמה לקחה מרדכי לא לבת. פירוש דבר הוא לקח אותה לבת, היא הייתה בת שלו. אם היא הייתה בת שלו, הוא לא ילד אותה, אבל הוא גידל אותה, נחשבת כבת. כל המלמד בין חברות תורה, מעלה עליו הכתוב, כי לא ילדו. אז זה נקרא ילד שלו, אתה לא צריך ללדת. אומרת התורה, ושיננתם לבניך, מה זה שיננתם לבניך, מה אומרים חז"ל? אלו תלמידיך. יוצא שתלמידים של האדם נקראים בנים של האדם. אתה לא צריך להוליד אותם פיזית, אלא מה? כללית, אם אתה מלמד אותו, נקרא בן שלך. אומר אם ככה הספר, אוזניים לתורה, מצאנו בתורה פר בן בקר. מה זה פר בן בקר? הפר הוא הבן של הבקר, אבל לא שהוא חינך אותו רוחנית. לכן באה התורה ואומרת לך, תשמע, בשבת שעברה קראת בתורה מה? קראת בתורה על ישמעאל, מה כתוב שמה? ואלה תולדות ישמעאל בן אברהם, אשר ילדה הגר. שם הבן הוא רק בן פיזי, הוא רק בן ביולוגי, אבל הוא לא בן רוחני. איפה נמצא הבן הרוחני? כאן בפרשת השבוע אומרת התורה שלא תחשוב לרגע שיצחק אבינו הוא רק בן ביולוגי של אברהם אבינו. אומרת התורה, ואלה תולדות יצחק. אתה רוצה מה תולדות יצחק? אברהם הוליד את יצחק. אתה רוצה לדעת מה התורה מספרת לנו? אומרת התורה, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, הוא לא רק בן ביולוגי שלו, אלא מה? הוא גם ביולוגי וגם רוחני, שנאמר אברהם הוליד את יצחק. לא כתוב אברהם ילד את יצחק. את החלק של הילד כבר קראת קודם, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, זה על החלק של הילד. אברהם הוליד את יצחק, זה על החלק הרוחני שבו, החלק הרוחני שאברהם נטע ביצחק אבינו, שיצחק אבינו ילך בדרך שלו, זה פירוש הדבר, אברהם הוליד את יצחק. עד כאן הדברים של האוזניים לתורה, מעין זה נמצא גם בכלי יקר בפרשת השבוע, די דומה, אבל הבאנו את הקטע של אוזניים לתורה. אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת הלאה. הקטע שאנחנו רוצים לדבר עליו היום, ואיתו נרחיב בעזרת השם, זה הקטע של אברהם הוליד את יצחק. אומר כאן רש"י, מה קרה? היו ליצני הדור אומרים, מאבימלך נתעברה שרה. ליצני הדור אמרו, מאבימלך נתעברה שרה. סתם צריך לדעת, תואר חדש יש בבריאה, ליצני הדור. היום זה התקשורת, אבל פעם היה מושג כזה של ליצני הדור. והשאלה, מה זה ליצני הדור? מי זוכה לתואר הזה, ליצני הדור? זה דבר שצריך לדעת אותו, מה מונח כאן, אבל קודם פה בואו ננסה להבין. רבותיי, תראו מה קורה פה. בשביל ליצני הדור, ליצני הדור אמרו בדיחה, ומהבדיחה הזאת הקדוש ברוך הוא משנה את פרצופו של יצחק אבינו. אז זה לא בדיחה. הקדוש ברוך הוא צריך לקחת את הפרצוף של יצחק אבינו, ולעשות אותו בדוגמת אברהם אבינו. זה לא קרה בלידה. בלידה הוא לא היה דומה ליצחק אבינו. כשהתורה כותבת כאן בפרשה שלנו, אברהם הוליד את יצחק, אומר רש"י שצר קלסתר פניו של יצחק אבינו בצורתו של אברהם אבינו, זה לא היה דבר מולד. בעקבות זה שבאה הבדיחה
והבדיחה הנוראה הזאת מאבימלך נתעברה שרה, הקדוש ברוך היה צריך לשנות את סדרי הבריאה, לשנות את סדרי הבריאה ולשנות את הצורה שלו. מתי זה בדיוק קרה? לא ניכנס כרגע, אבל זה מה שכתוב כאן. אז בואו ברשותכם ננסה להבין מה מונח כאן עם כמה דברים מצמררים שמצאתי סביב העניין הזה. הראשונה שבהם היא שאלת השבטי חכמים במקום. שואל השבטי חכמים שאלה מפורסמת מאוד. אומר השבטי חכמים, לא חייב להיות שאדם דומה לאבא שלו, זה בגלל סיבה שאמא שלו ילדה אותו. יכול להיות סיבה אחרת לגמרי. מה הסיבה? שהוא יכול להיות הבן שלו, ובלי שהצורה שלו תהיה די דומה, אבל תהיה צורה די דומה, בלי שאבא שלו ילד אותו. אלא מה? אומר השבטי חכמים, בוא ניקח דוגמה. הדוגמה ידועה, מפורסמת מאוד, נמצאת במדרש רבה, פרשת נשוא. שם עוסקת התורה, איש איש כי תסתה אשתו וכולי. זה הסוגיה שם. אומר השבטי חכמים, ישנו מדרש בפרשת נשוא. מספר המדרש על מלך ערבי אחד שהיה קושי, ערבי קושי, והמלך הערבי הקושי הזה הייתה לו אישה, ערבייה קושית. ונולד לו בן לבן, נולד לו בן לבן, הוא לא הלך לשאול את השכים באבו דאבי מה לעשות, הוא בא לשאול את רבי עקיבא מה לעשות, לא פחות ולא יותר. שאל אותו רבי עקיבא שאלה, טוב, א' כל אני לא יודע מה הוא כל כך נבעל, הוא לא אומר תהילים, כתוב לבני עורב אשר יקאו, מה כתוב לבני עורב אשר יקאו, מה כתוב ברש"י בתהילים? אומר רש"י, שהעורב והעורבת דוגרים על ביצה, ורגע שהיא בוקעת החוצה, הגוזלים לבנים, ואז מה הם עושים? הם בורחים משם, אף על פי שזה בן שלהם, מה אתה בורח? אז יש דברים כאלה, מה אתה בא לשאול את רבי עקיבא? תגיד תהילי, מה הסיפור שלך? טוב, בקיצור, הוא לא ידע כנראה שעורבים מטילים את הביצה ויוצא מזה אחד לבן, אז הוא בא לשאול את רבי עקיבא. שואל אותו רבי עקיבא, תגיד, הצורות שבבית שלך, שורות שחורות או לבנות, בבית שלך יש בובות, יש פסלים, מה הצבע של הפסלים בבית שלך? אמר לו לבנות, אמר לו אם ככה, מה אתה רוצה? אם הן לבנות, אז לא פלא שהילד שלך יצא לבן, הכל בסדר גמור. ראתה את הדמויות הלבנות, לכן היא הלבן, נפלא ביותר, יפה מאוד. אם ככה שואל השבטי חכמים שאלה, אז מה עזר שהקדוש ברוך הוא צר קלסתר פניו של יצחק אבינו בצורתו של אברהם אבינו? אולי שרה אמנו חשבה על אברהם אבינו, ויודי חשבה על אברהם אבינו, לכן הצורה הייתה של אברהם אבינו. מי אמר לך שהראיה היא? כך שואל השבטי חכמים. מי שירצה יעיין בשבטי חכמים, עוד שואלים את זה, לפחות 10 מפרשים ראיתי שואלים את השאלה הזאת, כל אחד לתירוצו. אני רוצה לשאול שאלה אחרת לגמרי, שהם לא שואלים. יצחק אבינו היה היחידי בבריאה שהצורה שלו דומה לאברהם אבינו? היחידי? התשובה היא לא. מי עוד היה דומה לאברהם אבינו? לוט, רק לוט? הלוט אתם מכירים מרש"י, אבל בואו נקרא מדרש. אומר המדרש, כתוב בפסוק, קראנו בשבוע שעבר, ויאמר אברהם אל עבדו, זה כאן ביתו. אומר שם המדרש, שזיו איכונין שלו דומה לו. מה זה זיו איכונין שלו דומה לו? שהצורה של אליעזר דומה לאברהם אבינו, המושל בכל אשר לו, שהיה שליט ביצרו כמותו. אומר המדרש רב, בפרשה סמך, אומר המדרש, מדוע אמר לבן לאליעזר, בוא ברוך השם, מה פתאום אתה אומר לו בוא ברוך השם? למה אתה אומר לו בוא ברוך השם? אומר המדרש לפי שהיה סבור בו שהוא אברהם, שהיה קלסתר פניו דומה לו. המדרש שואל מה פתאום אומר לו בוא ברוך השם, אתה מכיר אותו? מה אתה אומר לו בוא ברוך השם? אומר לו לא, הקלסתר פנים שלו דומה לאברהם אבינו, אז הוא התבלבל, הוא חשב שזה אברהם אבינו. יפה מאוד. אומר המארזו, לכן אמר לו בוא ברוך השם, כי הוא ידע שאברהם אבינו קיבל ברכה. מה הברכה שקיבל אברהם אבינו? ואברכך ואגדל שמך, ואחרי הקידה הוא אמר לו, ואברך ויהיה ברכה, כי ברך אברכך, נפלא ביותר, אז לכן הוא אמר לו, בוא ברוך השם. יפה מאוד. קראתי את המדרש הזה, מאוד נחמד. שאלתי את עצמי שאלה מאוד פשוטה, איך ידע לבן את הצורה של אברהם אבינו? הוא הרי בחיים לא ראה אותו. איך הוא ראה אותו? אז אם היה אז עיתון, היום יש עיתונים, ראיתי השבוע בבית חולים, יש עיתון נקרא בשם כל העולם כולו או משהו כזה, או העולם החרדי, יש שם תמונות מכל הרבנים, כל אחד איפה היה, באיזה דקה, באיזה שעה, כל אחד מה עשה. יש כזה חוברת ליד המיון, יש שם כזה חוברת עם כל התמונות. נו, אז אם היה תמונות כאלה באותו דור, אז הבנתי שהיה תמונות של אברהם אבינו, מתי הלך, מתי יצא, וזה הגיע ללוט, הגיע ללבן, אז הוא ראה את התמונות. אבל איך ראה
איך אברהם אבינו, איך ידע אליעזר, איך ידע, איך קוראים לו לבן, שהתמונה של אליעזר דומה לאברהם אבינו. הרי את אברהם אבינו לא ראית בחיים שלך. אז התשובה צריך להגיד, תשובה אחת, כתוב בגמרא בבבא קמא, אומרת הגמרא בבבא קמא, צו צדיק זין, שהיה מטבע של אברהם אבינו. מטבע של אברהם אבינו היה זקן וזקנה בצד אחד, ובחור ובחורה בצד השני. אם המטבע הזאת היה שם צורה של אברהם אבינו, אז הוא הסתכל על המטבע, אמר, וואלה, זה כמו המטבע, הנה זה הוא, אתה רואה, הנה זה התמונה שלו, הנה הוא. זה מה שרציתם לומר? שמה? אז מה, הוא היה דומה לנחור, אתה רוצה לומר? טוב, גם אפשרות. אני לא חשבתי שדמיון, כי אני לא דומה לאח שלי. אז לכן אני לא בגובה ולא במשקל. אז לכן לא חשבתי, גם לא בצבע שערות. אז לכן אני לא יודע להגיד לך מה דמיון. כי תמיד שאנחנו הולכים ביחד, שואלים מה אנחנו הולכים, אז אנחנו אומרים, תמיד אומרים שאמא שלי התחתנה עם אבא שלו. וכך אנחנו פותרים את הבעיות. אז מילא, זה שאח דומה לאח לא כל כך הולך. אבל אם אתה אומר שהיה מטבע, והמטבע הזה הצורה של אברהם אבינו, עם הצורה של אברהם אבינו, אז זה דומה אחד לשני. אז יש לנו כאן דמיון באופן נפלא. טוב, רבותיי, אז מה פירוש הדבר? אז מי דמה לו? אליעזר. על לוט כולם יודעים. מה נאמר אצל לוט? ייפרד נא מעלי, למה? כי אנשים אחים אנחנו. מה זה אנשים אחים אנחנו? דומים אחד לשני, כך אומר רש"י. דומים בקלסתר פנים. פירוש הדבר, אומר לו אברהם אבינו, אם אתה הולך עם הבהמות שלך ואתה גונב, מה אומרים אנשים? מי הגנב? אומרים שאני הגנב, אז בבקשה אומר, בוא תיפרד ממני, לא רוצה איתך שום דבר. עד כדי כך, הזכרנו את זה פעם, בשעה שהמלכים, מלחמת המלכים, ארבעת המלכים ובראשם נמרוד, באו להילחם ולתפוס את סדום, מה המטרה שלהם הייתה? לתפוס את לוט. מה כתוב שם הפסוק? ויקחו את לוט ואת רכושו בן אחי אברהם. כך כותבים פסוק. ויקחו את לוט בן אחי אברהם ואת רכושו. מפרשים לוט, אתה יודע מה היה כל הרכוש שלו? כל הרכוש היה דבר אחד, שהוא בן אחי אברהם. זה שהוא בן אח של אברהם, זה הרכוש. זה מה שרצה נמרוד, רצה לתפוס אותו כדי לקחת אותו ולהשתמש בו לכל מיני דברים, זו הייתה המטרה. יוצא שהדמיון היה כזה שכל מי שראה את לוט היה בטוח שזה אברהם אבינו. אז מי שראה את לוט היה בטוח שזה אברהם אבינו. מי שראה את אליעזר אומר לו בוא ברוך השם, למה? כי הוא בטוח שזה אברהם אבינו. אז מה אתה מספר לי? צר קלסתר פניו של יצחק אבינו בצורתו של אברהם אבינו. כבר יש שתיים כאלה, מה הוספת? יש כבר שתיים כאלה בבריאה. אז מה התוספת שיש כאן? אז התשובה לכך היא מאוד פשוטה. יש גמרא בו מציא, דף פי זין, סנדרין, דף קוף זין, אומרת הגמרא. מה דאבי באי למשתי בעדי אברום, משתי בעדי יצחוק? בעדי יצחוק משתי בעדי אברום. עתי אברום, באי רחמי והבי זקנו. אומר המדרש, אברהם ויצחק היו כל כך דומים אחד לשני, שהיית הולך ברחוב, היית רואה את אברהם, ואומר לו, או, שול מלאכם רבי יצחוק. אומר, אני לא רבי יצחוק, אני קוראים לי אברום. אומר, סליחה, אתה דומה שתי טיפות מים ליצחוק, סליחה. היית בוגש את יצחוק, אומר, או, גוט מורגן רב אברום. אומר, לא רב אברום, אני רבי יצחוק. אנשים לא ידעו להבחין ביניהם, זה לא מה שנקרא דומה. קלסתר פניו דומה, זה דומה, אתה אומר, שמה, הוא נראה. כאן זה פירוש דבר, זה אותו דבר. אנשים אמרו לזה שלום, קראו לו אברום, למרות שהוא יצחוק. זה קראו לו יצחוק, למרות שהוא אברום. היה בלבול. בא אברום, הובינו, ומה אמר? רימו שלום, לא ייתכן. בוא תעשה זקנה, תעשה שינוי. למה? אנחנו הולכים ביחד, כל אחד בטוח שמה? שאנחנו אחים תאומים סיאמים. בכלל לא נראה שאנחנו דומים, אנחנו לא אבא ובן. עוד לא היה קמטים, עוד לא היה זקנה, עוד לא היה זקן לבן, הם נראו אותו דבר. לא היה קמת, לא ידעת מי אבא, מי הבן. אם הלכו לבד, אמרו לאברום, או, שלום רבי יצחוק, הלכו רבי יצחוק, אמרו שלום אברום. אמר אברום אבינו, בבקשה, ריבונו של עולם, תעשה את זה שונה. מה אכפת לך שיהיו דומים אחד לשני? מה רע? אז יהיו דומים, אז יגידו לו, רב אברום, עומד לו, אני יצחוק. לך זה נעים דווקא, לא? יפה מאוד. יצחוק לא, אברום. אז מה קרה? למה הוא צריך לבקש זקנה? מה אכפת לך? אז אתם דומים אחד לשני, מה קרה? מה מפריע לך? התשובה, יש עם זה בעיה, לא, אצל אברום תגיד שזה לא בעיה. אבל אם לא היה זקנה ואבא דומה לבן ואותו דבר, ופתאום האבא מכניס סתירה לבן, אז מה כולם אומרים? שהבן נתן לאבא. אתה לא יודע מי אבא, מי הבן? אם נכנס האבא והבן והם שניהם אותו דבר, אתה לא יודע אחד קם, אתה לא יודע אם הוא קם, כי הוא קם לכבודו של האבא או בגלל שהוא מפחד מהבן. אתה לא יודע למה זה. אמר אברום אבינו, בבקשה, תן זקנה, בבקשה, זקנה, קצת קמטים, יפה, זקן לבן, יפה מאוד. השבוע חשבתי, למה באמת הקדוש ברוך הוא סידר לנו לזקן זקן לבן? למה זקן לבן?
תבא זקנה. נו, אז מה קרה? מה זה זקנה? זקנה אומר, זה לקראת הסיום. מה אתה מקבל מחברת חשמל? איזה צבע אתה מקבל לפני ניתוק? אדום. אז למה לא תצבע אותנו באדום? התראה לפני ניתוק. למה זה מקבל לבן? טוב, חשבתם על זה? טוב, אולי פעם ניתן שיעור על העניין הזה. זה תלוי, פסוק בדניאל. מה שאיך הקדוש ברוך הוא נראה, כזקן מלא רחמים, נשאיר את זה. אבל מה שנוגע אלינו, אברום הובינו, תבע זקנה, זה מה שכתוב כאן. אמר לקדוש ברוך הוא, בקשה טובה ביקשת, וממך אני מתחיל, אתה תהיה ראשון שנאמר, ואברהם ושרה זקנים באים בימים וכו'. רבותיי, אם ככה נשאל את השאלה, גם לוט וגם אליעזר נראו בצורתו של אברהם אבינו. אז מה אתה בא להגיד לו שהוא צר קלסתר פניו של אברהם, של יצחק אבינו בצורתו? כבר יש שניים כאלה לפניו. התשובה פשוטה מאוד. אליעזר ולוט היו דומים לו. יצחק היה כפיל שלו. פירוש דבר, שפגשת את לוט, אמרת, תשמע, הוא דומה לאברהם. פגשת את אליעזר, אמרת, תשמע, הוא דומה לאברהם. אצל אברהם ויצחק זה לא דומה, זה הוא בעצמו. אמרת לו שלום אברהם למרות שהוא יצחוק. אמרת שלום יצחוק למרות שהוא אברהם. זה דמיון שלא יכול להיווצר. רק שהקדוש ברוך הוא צר דבר כזה ואמר, אני חייב לצור את זה בצורה הזאת, שיצחק אבינו דומה לאברהם אבינו בצורה כזאת, שלא תיפתח פה לומר מאבימלך תתברא שרה. מאבימלך תתברא שרה לא יכול להיות כזה מין דמיון, שאחד חושב על אברהם שהוא יצחק, לא ייתכן להיות דבר כזה. עד כאן התשובה שמצאנו במפרשים סביב העניין הזה. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. מתי התחילו הליצנים לדבר? פרשת השבוע שלנו, אלה תולדות יצחק בן אברהם, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי הכרה היא. בן כמה היה יצחק אבינו? בן כמה היה? בן 60 שנה, זה מה שכתוב כאן, נכון? הוא לקח אותה כשהוא היה בת 40, היא הייתה בת 3, המתין לה 10 שנים כדי שתוכל ללדת, אז כבר כמה היא הייתה? 13, חיכה עוד 10 שנים, ואז היא הייתה בת 23, התחיל להתפלל, יפה מאוד, אז בן כמה הוא היה? בן 60. עכשיו התחילו הליצנים? עכשיו התחילו הליצנים? מה אתה כותב לי עכשיו פסוק של בן 60 שנה? אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, למה? לפי שהיו ליצני הדור. עכשיו התחילו הליצנים? הליצנים התחילו כשהוא נולד, לא? אז למה אתה לא כותב לי שם? והשם פקד את שרה כאשר אמר, ויעש השם לשרה כאשר דיבר, ותל את שרה לאברהם, אומרת התורה, אברהם הוליד את יצחק, צר קלסתר פניו של יצחק אבינו בצורתו של אברהם אבינו, כדי שהליצנים לא יגידו. אתה מחכה עד גיל 60, ואז אתה אומר ליצנים, איפה הם היו כולם בסטנדביי? 57 שנה היו בחופש? איפה הם היו כל הליצנים? עכשיו צצו, ממתי הגיעו הליצנים האלה? רבותיי, זו השאלה. מי זה הליצנים? אז לדעת איפה התחילה הליצנות, מאיפה יצאה הבדיחה פעם ראשונה. הבדיחה הזאת יצאה פעם ראשונה, כותב רבנו עובדיה ספורנו בפרשת ויירו. אומרת התורה, ויגדל הילד ויגמל, ויעש אברהם משתה גדול ביום יגמל את יצחק. ותרש שרה את בן הגר המצרית, אשר ילדה לאברהם מצחק. שואלים חז"ל במדרש, מה זה משתה גדול? מה זה גדול? הרבה מצלחות, היה 8 מנות, מה זה משתה גדול? אז המדרש אומר, ודאי שגדול זה לא אוכל. זה ודאי, אין ספק שלא הכוונה לאוכל, כי אחרת היה כתוב משתה רב, כמו שכתוב, ויין מלכות, רב כיד המלך. אז היה כתוב משתה רב. אם כתוב גדול, זה לא הכוונה לאוכל, ודאי שלא. אז מה זה גדול? אומר המדרש, היו שם גדולי עולם. מי הגדולי עולם שהיו שם? רש"י מביא 3. מי השלוש שרש"י מביא? שם ועבר ואבימלך. זה רש"י מביא. פלא מופלא, לאברהם יש חברים, לא? הנר, אשכול וממרא. כנראה שהרינו רואים אשכול וממרא, אלה לא נחשבים כאלה שיקרא בשבילהם גדול. גדול, הכוונה, היו שם חברי מועצת גדולי התורה. שם ועבר, נפלא ביותר. רש"י משום מה, את הדעה הנוספת שמופיעה במדרש, הוא לא מביא. אומר המדרש, חד אמר, אוג מלך הבשן היה שם. אז זה ודאי גדול. אוג מלך הבשן, ודאי תופס קומה, יפה מאוד. אומרים חז"ל, ישבו שם במשתה, אמרו המסובים לאוג מלך הבשן, אתה מה אתה עושה פה? אבל איך הגעת לפה? אתה הרי אמרת אברהם אבינו פרידה קרה ואינו מוליד. אתה אמרת בכלל, הוא לא יולד בכלל. איך הגעת לפה? אמרת, בסדר, אז אמרתי, אז מה קרה? עכשיו שהוא כבר נולד, הוא שווה משהו היצחק הזה? לוקח אני, זה הלשון שלו. הוא אומר, אחרי שהוא כבר נולד, הוא שווה משהו? אני לוקח אותו עכשיו
ומואך אותו ברגע. אם אני נותן אצבעי עליו, אני פח ישלי. אני מואך אותו. לא את היד, את האצבע. עושה כאן עם האצבע. מה זה היצחק הזה שנולד? אומר לו, יא קדוש ברוך הוא, מה אתה מבזה את המתנה שנתתי לו? אתה צוחק, אתה תעשה ככה עם האצבע, תעשה חייך. אתה רואה אלפים ורבבות יוצאים מבנר, ויבוא אחד מהצצאים ויעשה לך... חכה, אומר. צריך קצת סבלנות, אוטוטוט. תגדל חמודי, אוטוטוט. עם ישראל יהיה במצרים כמה שנים, יצא החוצה, יצא משה רבנו, ייקח מקל, יכניס לך בקרטול, טיפול על הפנים. נו, נפלא ביותר. אתה צוחק על יצחק אבינו? אומר, אני ממאך אותו. חייך יבוא משה רבנו וימאך אותך. זה מה שכתוב. הנה ממה זה גדול, שגדול העולמים היה שם. מי זה גדול העולמים? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הגיע למשתה הזה שערך אברהם אבינו. מאיפה אתה לוקח? כי כתוב משתה גדול. מי אמר לך שמשתה גדול הכוונה לגדול העולמים? אומרים חז"ל, כתוב בפסוק בפרשת ויחי, ויבוא עד גורן האטד אשר בעבר הירדן, ויספדו שם מספד גדול וכבד מאוד, ויעש לאביו אבל שבעת ימים. שואל המדרש, מה זה מספד גדול? אם היו הרבה מספידים, היה צריך לומר מספה מר. אם היה מספד שכולם בחרו, היה צריך לומר מספד תמרורים. אם כתוב מספד גדול, מה זה מספד גדול? מה זה? מספד גדול שגדול העולמים היה שם. מי הגיע לשם? הגיע הקדוש ברוך הוא להלוויה של יעקב אבינו. אז אם כאן כתוב ויעש אברהם משתה גדול, אז מי היה שם? גדול העולמים. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. שם ועבר היו במשתה? מובן. למה הם היו במשתה? גדולי עולם, לא? שיבת שם ועבר. אברהם אבינו, שם הבן של נוח, כל מה שאברהם למד את פעילות החסד, הוא למד בשם בנוח. עבר, או ששיבס, נפלא ביותר. מה עושה שם אוג מלך הבשן? יכול להיות הכרה טובה. למה? ויבוא הפליט, ויגד לאברהם העברי, מי זה הפליט? זה אוג מלך הבשן. אמר אברהם אבינו, בזכותו, התקדש שם שמיים, לא משנה שהוא רצה שאברהם אבינו יארג, לא משנה, אבל למה יצא? היה תועלת ממנו, ניצל לוט, היה קידוש השם, הוא ניצח אותם עם חול, הכל בסדר, התגדל שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, אפילו מלך סדום כבר הודע שאברהם אבינו נזרק לכבשן האש ויצא בשלום, הכל בסדר גמור. רבותיי, רק שאלה אחת אנחנו שואלים את עצמנו, מה עושה שם אבי מלך? אבי מלך מה עושה שם? נכון, הוא היה מלך, ונכון שאחרי זה אברהם קראת איתו ברית בבאר שבע, הוא שם לו שבע כבשות, ולכן קראו למקום הזה באר שבע, כי שם נשבעו שניהם, הכל בסדר גמור, אבל זה אחר כך. מה עכשיו? מה עושה כאן אבי מלך במשתה? תגידו, מלך, אברהם הזמין אותו. בסדר גמור, אני לא חולק. אומר הספר רבנו עובדיה ספורנו, מיד אחרי שנאמר על המשתה, מה כתוב? ותרא שרה את בן הגר המצרית מצחק. שואל רבנו עובדיה ספורנו, מיד אחרי זה כתוב? מיד אחרי, ויעש אברהם משתה גדול ביום יגמל את יצחק, אומרת התורה, ותרא שרה את בן הגר המצרית מצחק. מה זה עושה פסוק אחרי זה? אומר רבנו עובדיה ספורנו, ועוד אני רוצה לברר, למה לא כתוב את השם של ישמעאל, ותרא שרה את בן הגר המצרית, תגיד, ותרא שרה את ישמעאל, נתנו לו שם עוד לפני שהוא נולד. אז למה אתה מעלים את השם שלו? מה זה, זה תרומות שבאים בעילום שם? תגיד את השם שלו. ותרא שרה את בן, את ישמעאל, מצחק. אומר רבנו עובדיה ספורנו, אני רוצה לספר לך מה היה כאן. אתה יודע מה היה כאן? המצחק הראשי שהוציא את הבדיחה הזאת החוצה. מאבי מלך נתברה שרה, זה היה ישמעאל. הוא הממציא של הבדיחה. לא שהוא יצר אותה, הוא שמע את זה מאמא שלו. אמא שלו המציאה את זה. רק נשים לא מסתובבות בחוץ, היא שלחה את ישמעאל החוצה ואמרה, לך תגיד לכולם, סליחה אדוני, אולי אתה יכול להסביר לי, למה אבי מלך נמצא פה? אתה מכיר אולי, אבי, מה הוא עושה פה אבי מלך? מה הייתה המטרה שלו? שאנשים מה יגידו? שנה שעברה מה? שנה שעברה שרה אמנו הייתה אצל אבי מלך. אם שנה שעברה הייתה אצל אבי מלך, לא משנה שכבר עברה שנה. אבל עם כל זה אנשים יגידו, הייתה שנה, הבנתי למה הוא פה. אתה יודע למה הוא פה? אתה יודע למה הוא פה? אני לא רוצה לדבר. אתם יודעים למה הוא פה, נכון? שנה שעברה, כן? השנה, ברית.
אתם יודעים, נכון? לא צריך לדבר, נכון? אחד ועוד אחד, אתם הבנתם את החשבון. אז הוא מוזמן, בשביל זה הוא פה. אומר את התורה, ותרס צרה את ישמעאל, את מה? את בן הגר המצרית מצחק. את מה היא ראתה? היא ראתה את בן הגר, את ישמעאל. אז למה לא כתוב ישמעאל? כי כל מה שישמעאל הוציא החוצה, מאיפה זה בא? מהגר. היא אמרה לו את זה. מה המטרה להגיד את זה? מה מונח כאן? התשובה פשוטה מאוד. היא רצתה שכולם ייכנס להם בראש שיצחק אבינו הוא לא בן של אברהם. ואז מה היא תרוויח? שהבן היחידי של אברהם אבינו מי זה? ישמעאל. אין יותר יצחק אבינו. אז מה ההמשך של אברהם אבינו? מה ממשיך את הדרך? ממשיך את הדרך ישמעאל. וזה מה שהיא רצתה. שישמעאל ימשיך את הדרך. זה היה מצחק. מכאן יצא הבדיחה החוצה. מה הייתה המטרה? להוציא את יצחק אבינו ממורשת אבות. הוא לא בן שלו. הוא בן של שרה, לא של אברהם. אומר על פי זה, אומר לנו, אז על פי זה רבותיי, אפשר להבין מה שאומר המשך חוכמה. אומר המשך חוכמה בפרשת שבוע שעבר. אומר המשך חוכמה יסוד נפלא. אמרנו בשבוע שעבר, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו. מה אמרנו? מה אומר רשי? אם כתוב ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו, סימן שמה? שמען שישמעאל עשה תשובה. שאלנו תשובה על מה? על מה הוא עשה תשובה? אומר המשך חוכמה, על פי זה תבין טוב מאוד. מה הייתה הטענה של ישמעאל בשם אמא שלו, שמה? מאבימלך נתברה שרה. אם מאבימלך נתברה שרה, אז יצחק אבינו הוא לא בן של אברהם אבינו. אז מי הבן של אברהם אבינו? אבימלך. אז מי הבן היחיד של אברהם אבינו? ישמעאל. אז זה מה שהוא הפיץ. מה המטרה שלו הייתה? שרק אחד יורש אותו. מי יורש אותו? ישמעאל. אומרת התורה בפרשות שבוע שעבר, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו. אומר רש"י מכאן שעשה תשובה. שאלנו תשובה על מה? מה התירוץ? תשובה על מה? תשובה על זה שהוא הפיץ שיצחק אבינו הוא לא בן של אברהם אבינו, הוא בן של אבימלך. אם הוא בן של אבימלך הוא לא ממשיך. מה קרה בפרשת השבוע שלנו? פרשת השבוע שלנו אומרת התורה, אברהם הוליד את יצחק. אז מי אבא שלו? אברהם אבינו. איפה זה יצא החוצה? אתה יודע איפה זה יצא החוצה? בפרשת שבוע שעבר, שלקח ישמעאל את יצחק ושם אותו בראש, מה הוא הודיע לכולם? שמה? שיצחק אבינו היורש. באה הפרשה שלנו ואומרת, ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. אתה יודע מתי נגמר הסגה הזאת? בלוויה של אברהם אבינו, כאשר יצחק אבינו שם כאשר ישמעאל שם את יצחק אבינו לפניו, שם נגמרה כל הסגה הזאת של אבימלך נתברה שרה. יוצא שכל האומר אותו מי היה? היה ישמעאל בשליחותה של הגר. אומר הספורנו, זהו מה שכתוב בפסוק, שוטה דיינוקה בשוקה, או דאבוה או דאימי, תינוק אומר בחוץ, מה שהוא שומע בבית, מה שהגמרא מביאה בפרק האחרון במסכת, בעמוד האחרון במסכת סוכה. בא אחידו, ואחריו בקודש גם, וגם החתם סופר, שני מלאכים בסגנון אחד נתנבאו, אחידו נמצא בנחל קדומים, והחתם סופר בתורת משה, ואומר, לכאורה, למה חז"ל קוראים להם ליצני הדור? איך צריכים לקרוא להם? שקרני הדור. מה זה ליצני הדור? חבורת שקרנים. מה זה קשור לליצנות? התשובה פשוטה מאוד. מה שהם עשו כאן, הם בסך הכל חתכו מילה אחת. מילה אחת. מה חתכו? הגמרא במסכת בבא קמא, בדף צדיק ב', אומרת הגמרא. אם אדם, רחמו לליצן, יש לו צרה, הוא יודע שלאחר יש אותה צרה, הוא יכול לעשות דבר נפלא. מה הוא עושה? במקום להתפלל על עצמו, להתפלל על חברו. המתפלל על חברו והוא צריך לאותו דבר, הוא נענה תחילה. זה כלל נפלא ביותר. אדם יודע שהוא צריך שידוך, פלל על עצמו הרבה יותר קל. תתפלל על השני, על השכן שלך שצריך שידוך, בעזרת השם תפלל עליו, אתה תיוושע. זה מה שכתוב כאן. נפלא. אדם צריך רפואה, עליך כבר קשה לך להתפלל. פלל על מישהו אחר שצריך ישועה, ואתה תיוושע באופן אוטומטי. מאיפה לומדים את זה? לומדים את זה מאברהם אבינו. אומרת התורה, אחרי ששרה אמנו הייתה אצל אבימלך, מה קרה? אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא עצר, נקרא את הפסוק בפנים, כתוב בפסוק, היה שם אבימלך, ואחרי שהיה שם אבימלך הייתה שם שרה אמנו, אומר אבימלך, אני לא עשיתי לה כלום. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אני יודע שלא עשית כלום. תתפלל, תגיד לאברהם אבינו, שיתפלל בעדך, ואתה תיוושע, כי נביא הוא, כך אומרת התורה. נקרא את הפסוק בפנים.
ויאמר אליו האלוקים בחלום, גם אנוכי ידעתי כי בתום לבבך עשית זאת, ויחסוך גם אנוכי אותך מחתולי, על כן לא נתתיך לנגוע אליה. ואתה אשב את האיש, כי נביא הוא, והתפלל בעדך, וחיה, זה מה שכתוב כאן. אומרת התורה בפרק ח' פסוק י' ז', והתפלל אברהם אל האלוקים, והרפא אלוקים את אבימלך ואת אשתו ועמותה, וילדו. אם כתוב וילדו, כי הצור עצר השם בעד כל רחם לבית אבימלך, סימן שמה? שהם לא יכלו ללדת. הוא התפלל עליהם שמה? שיוכלו ללדת. מה הפסוק הבא? והשם פקד את שרה כאשר אמר, אומרים חז"ל מכאן, שהמתפלל על חברו והוא צריך לאותו דבר, הוא נושא תחילה, הנה, והשם פקד את שרה. אומר החתם סופר ואותו דבר אומר, גם האחידו, שניהם אומרים תירוץ אחד, יוצא שמה? שבשכר שאברהם התפלל על אבי מלך, נושא שרה, נפקדה שרה. אז מה צריכים להגיד על ליצנים? לא על ליצנים, מה צריכים להגיד? בשכר שהתפלל על אבי מלך, נפקדה שרה. הם הורידו מילה אחת. מה הם הורידו? מאבי מלך נתעברה שרה. לא כתוב מי שהתפלל על אבי מלך נולדה שרה. אלא אמרו בקיצור, יענו מברק, צריך לחסום כל מילה, מה מוציאים מהפה? מאבי מלך נתעברה שרה, לא כך צריך לומר. בתפילה שהתפללו על אבי מלך נולדה שרה. זה התירוץ שכותב החתם סופר ואחידו, לכן הוא אומר, לא כתוב עליהם שהם שקרנים. הם לא שקרנים, אלא מה? הם ליצנים, הם חתכו את המילים. במקום לומר בי שהתפלל אברהם על אבי מלך נושא שרה, הם אמרו דבר אחר, מאבי מלך נתעברה שרה. בא בסלבי ואומר תירוץ אחר. אומר רבי סלבי, תדע לך, כתוב בתורה, בפרשת נשא, שאדם שחושד באשתו שהיא סתתה, משקים אותה, מייס אותה, אומרת התורה, ואם מתברר שזה לא נכון, שהיא לא סתתה, אז מה אומרת התורה? ונקטע ונזרע זרע, אומרת הגמרא, מסכת סוטה, מה זה ונקטע ונזרע זרע? אומרת הגמרא, אם הייתה, לא הייתה לילדים, אז היא זוכה לילדים. הייתה יולדת בצער, יולדת ברווח, יולדת שחורים, יולדת לבנים, הייתה יולדת קצרים, יולדת ארוכים, יפה מאוד. אפילו חנה אמרה לקדוש ברוך הוא, אם לא תיתן לי בן, מה אני אעשה? אני אלך ואסתר על אלקנה, הוא יקנה בי, ואז אני בעצם הוא יקנה לי, ואז אני אוכל לקבל ילדים. זה מה שהיא אמרה. יוצא שמה, אומר המדרש, בשעה שהייתה שרה אמנו אצל פרעה, ואחרי זה שרה אמנו הייתה אצל אבי מלך, אז מה? אז יש חשד שמה שנסתרה איתם. אם היא נסתרה איתם, אברהם אבינו יכול לקנה. למעשה לא קרה כלום, אבל הקינה נמצאת. אם הקינה נמצאת, אומרת התורה, ונקטע, אם יתברר שזה לא נכון, אז מה התשובה? ונזרע זרע, אז היא תזכה לבן. יוצא שבעקבות מה היא זכתה לבן, אומר הבית הלוי, בעקבות מה? בעקבות זה שהייתה אצל אבי מלך, הייתה אצל אבי מלך, ומה? חשדו בה שחס וחלילה היא סתתה, על ידי זה היא נזרע זרע. זה מה שאמרו הליצנים מאבי מלך, בזה שהתייחדה עם אבי מלך, נתעברה שרה. למה? כי כתוב בפסוק, ונקטע ונזרע זרע. אבל היצנים אין להם הרבה זמן לדבר, הם צריכים להגיד בדיחות קצרות, שקליטות, לא הרבה מלל. וחוץ מזה, זה דבר שהם נקלט יותר טוב, אם אתה אומר מאבי מלך נתעברה שרה, מאשר להגיד, היא נסתרה, ומי שנסתה, ונקטע ונזרע זרע, להסביר את זה. אומרים קצר, מאבי מלך נתעברה שרה, זה הולך טוב מאוד, בעיקר על חרדים, בדיחות כאלה ודאי הולכות טוב, אז זה ודאי עובר מסך מהר. טוב, עד כאן הדברים שאומר החתם סופר והבית הלוי. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה, וישלח לי הציבור שאני שואל כזו שאלה, אבל אם מהל ראיתי, לא הייתי שואל את זה. האם הבדיחה הזאת שמאבי מלך נתעברה שרה, השפיע משהו על אברהם אבינו? מי זה החלטי פה בסביבה? האם הדיבורים האלה מאבי מלך נתעברה שרה השפיע משהו על אברהם אבינו? אם אני שואל את השאלה, אז מה התשובה? ודאי שתגידו שלא, ואני מסכים איתכם 100%. מאיפה אני יודע שלא? כי התורה אומרת, אומר הקדוש ברוך הוא לאבי מלך, מה אומר לו? גם אנוכי ידעתי, כי בתום לבבך עשית זאת, ויחסוך גם אנוכי מאותך מחתולי. על כן, מה אומר לו? לא נתתיך לנגוע אליה. ואתה אשב את אשת האיש, כי נביא הוא, והתפלל בעדך, נכון? אז הוא נביא, נכון? אם הוא נביא, אז הוא יודע מה היה שם? הוא יודע. אז יש חשד? לא. אז מי שאמר פה לא, צודק 100%. אז בואו נקרא ברשותכם תנחומה.
תנחומה, מדרש תנחומה, פרשת השבוע. הוא אומר התנחומה, בואו ראה כוח השלום. בשעה שנטלטלה שרה מיד פרעה ליד אבימלך, ונתעברה ביצחק, היו אומות העולם אומרים, הלבן 100 שנה ייוולד, אלא היא מעוברת מאבימלך או מפרעה. מפרעה, מלפני 25 שנה. מאבימלך או מפרעה. אבימלך לפני שנה, פרעה לפני 25 שנה. רבותיי, אני קורא לאט את השורות הבאות. והיה חשד בליבו של אברהם על אלו הדברים. מי אמר לו? הרב, אני מקריא לך מדרש תנחומה. אני מקריא. והיה חשד בליבו של אברהם על אלו הדברים. שמה כתוב? שנתעברה שרה או מפרעה או מאבימלך. מה אמרת לי מקודם? הוא נביא. בא ענף יוסף. ענף יוסף שם במקום, לא ייתכן, הוא אומר להדיר את הלכם פשוטם. לא ייתכן. למה? הוא נביא. אז מה פירוש הדבר שכתוב, הוא היה חשד בליבו של אברהם על אלו? התשובה שהוא חשד מהחילו לשם שיהיה כתוצאה מהבדיחה הזאת. אומר, הוא חשד שלא יוציאו בעולם לעז על בנו. אבל הוא ודאי ידע שזה שקר, זה נביא. אבל מדברים, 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 אולי מי שיגיד, תשמע, יצחק אבינו ממזר. הוא מאמין שלא, אבל אומרים כל הזמן, כולם אומרים ממזר, אז אולי זה ייקלט. אז הוא לא שהוא חשד חס וחלילה, אלא מה? הוא חשד שאחרים ידברו. אומר הענף יוסף, וכתב המזרחי, רב אליהו מזרחי, העתיק את המדרש, וכתב, והייתה קטטה בביתו של אברהם אבינו על הדבר הזה. הייתה קטטה בביתו של אברהם אבינו על הדבר הזה. קטטה. אברהם אבינו כשצריך לשלוח את הבן שלו, את ישמעאל שהוא כל כך אהב, ובפרקת רב אליעזר כתוב שזה אחד הניסיונות הכי קשים לאברהם אבינו, הוא אומר לו שרה, בבקשה גרש האמה הזאת עם בנה הביתה. הביתה! יש לכם מושג איזה קושי היה לאברהם אבינו, לא הלך הגר, הגר שתלך, אבל ישמעאל, כאב לו! אמר בבקשה, שואל את הקדוש ברוך הוא מה אומר לו, כל מה שתאמר אליך שרה, שמע בקולה. יפה. פעם היא ראשונה שמופיע יש ויכוח, פעם אחת חמסי עליך. איזה ויכוחים, משרה ואברהם אבינו, סמל השמלמות של זוגיות מוצלחת, אברהם ושרה אמנו. על מה אתה מדבר? אומר הענף יוסף, ודאי שלא היה קטטה בין אברהם לשרה. היה כתוב במזרחי, אומר, היה קטטה בביתו של אברהם אבינו, בין הליצנים לבין אברהם אבינו. מי זה הליצנים? הגר וישמעאל, על זה התפתח הוויכוח. הקטטה בביתו, לא כתוב קטטה בין אברהם לבין שרה. קטטה בביתו של אברהם אבינו. רבותיי, באור נפלא של ענף יוסף. אתם חוזרים, שוכרים את המשפט הזה? אני חוזר. והיה חשד בליבו של אברהם על אלו הדברים. אנשים אומרים בדיחה, והבדיחה הזאת כבר נאמרת 57 שנים, 57 שנים או 58. אם תאמר שהמשתה הזה היה ביום יגמלת יצחק, הוא היה בן שנתיים, 24 חודש, אז הבדיחה הזאת כבר אומרים אותה 58 שנים. אם הוא היה בן 3, אז הבדיחה הזאת כבר 57 שנים. אם תגיד יגמל זה 13 שנה, אז הבדיחה הזאת כבר נאמרת 47 שנים. יפה מאוד. רבותיי, אני רוצה לומר דבר. אלמלא ראיתי, לא האמנתי. אני חוזר שוב, אלמלא ראיתי, לא האמנתי, מישהו היה אומר לי שזה כתוב, הייתי אומר לו, לא היה ולא נברא. אבל מה לעשות, שהרעיון שאני אומר בפניכם עכשיו מופיע בספר מאוד אהוב עליי. הספר הזה נקרא בשם זרע ברך. לא יודע אם שמעתם פעם את השם הזה, הבאתי אותו כבר כמה פעמים בשיעורים. הזרע ברך נקרא מחבר הספר רבי ברוך ברכיה שפירה. הוא התלמיד של המגלה עמוקות, כשמו כן הוא, זרע ברך. רבותיי, הספר הזה לא כל כך נפוץ, בגלל סיבה פשוטה מאוד. אין לו וורטים קצרים. אנשים בדרך כלל עוברים משהו קצר, סיפורון, סמיילי, וזהו, קדיש לרבנן. אין שמה. שם הכל הולך, 10 עמודים, 15 עמודים, הוא מתחיל בברוכת, מסיים בנידה, עובר לירושלמי, חוזר לזוהר, מרשור השש, תוכן את כולם, מערים זה בזה, בסוף סוגר. זה לוקחים את הספר, סוגרים האוזניים, נכנסים לחדר, סוגרים אותו לשעתיים, יוצאים. זה פחות או יותר הספר הזה. בספר זרע ברך, יצא לא מזמן, יצא מהדורה חדשה, עם אותיות מרובעות. הוא מביא דבר נורא. רבותיי, אני אומר לכם שוב, אני מפחד לומר, אבל אני יש לי אחרי מיה להסתתר. רבותיי,
לא אמרתי כלום, אני אומר מה כתוב בספר. הוא מביא מדרש בפרשת השבוע. אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. אומר המדרש, אברהם נתגדל ביצחק, ויצחק נתגדל באברהם, שנאמר, וילכו שניהם יחדיו. מה זאת אומרת? יש לפעמים שאבא ובן הולכים, אף אחד לא נעים בחברת השני. לבן לא מתאים להיות עם האבא הזה. למה? הבן ברוך השם נראה, ברוך השם נראה מויקי, מה שנקרא רב רבונון, ואבא שלו לא נראה כזה, הוא ברוך השם עשה תשובה, והוא נראה צדיק יסוד עולם, ויש לו כבר מה שנקרא זקן זקן, יש לו כבר 18 שורות של שערות לבנות, של רבי אלעזר בן עזריה, בגמרא בברכות, הוא ברוך השם נראה רב רבונון. מה לעשות? שאבא שלו נשאר לו עוד עגילים מחטא העגל עוד. מה לעשות? נשארו לו עוד שאריות כאלה, שו 12 עגילים באוזן אחת, כנגד 12 שבטים ועוד אחד על האף, כנגד זה הנזם של רבקה. זה לא כל כך מסתדר עם הצדיק דרבנן הזה. הולך איתו מישהו ברחוב, אומר, או, רבי ינקב, מי זה? הוא אומר, זה דוד שלי, אני מחזיר אותו בתשובה. לא נעים לך, זה לא כל כך נעים. לא נעים, אתה אומר, זה דוד שלי, אני מקרב אותו. הוא הגיע עכשיו מיונייטד סטייטס, בגלל הקורונה, אני מקרב אותו. יפה מאוד. יש לפעמים שזה להפך. האבא הוא רב רבונון, והבן הוא, יש לו 18 עגילים, בן פורת יוסף. מה זה? אומר, הוא אחד מהמדרשה שלי. אני מקרב בעל התשובה. הוא מתקרב, הוא די מתקרב. אם היית מקרב אותו בהתחלה, לא היית צריך לקרב אותו עכשיו. טוב, בקיצור, הוא מתקרב. יפה מאוד. אומר הפסוק, אברהם יתגדל ביצחק, יצחק יתגדל באברהם, שניהם הלכו ביחד. שנאמר וילכו, שניהם יחדיו. אברהם אבינו אמר, ברוך השם, הנה זה יצחק שלי, נפלא. יצחק אמר, בבקשה, זה אבא שלי אברום. שנאמר וילכו, שניהם יחדיו. אומר הספר זרע ברך, בוא נחזור אחורה לפרשה סעקדה. איפה כתוב הילכו שניהם יחדיו? אומרים את זה כל בוקר, נכון? ויקח אברהם את עצי העולה, וישם על יצחק בנו, ויקח בידו את האש ואת המאכלת, וילכו שניהם יחדיו. יפה מאוד. מה כתוב? אברהם שהיה יודע שהולך לשחוט את בנו, היה הולך בשמחה ורצון, כי יצחק שלא היה מרגיש, ביחד הלכו. ויאמר יצחק אל אברהם אביו, ויאמר אבי, ויאמר הנה בני, ויאמר הנה אש ועצים מה יעשה לעולם. שואל הספר זרע ברך, אברהם אבינו נרדם? הם הלכו על החמור, נכון? או ויאמר יצחק אל אברהם אביו, ויאמר אבי, הנה בני. מה, הוא נרדם? כתוב לבני את זה, וילכו שהם יחדיו. אז הוא שואל אותו שאלה, מה השאלה? אבא, הנה האש והעצים, והיה, הסלולה, מה זה הדוסייה הזאת? ויאמר אבי, ויאמר הנה לבני. מה התירוצים? לפחות 20 תירוצים יש על זה. רצה להגביר את האהבה, הוא שאל אותו איך אתה עושה את זה, על עמידת החסד, אמר לו הנה לבני, עכשיו אני גבורה, תירוצים לרוב, כבר דיברנו על זה בשנים אחרות. רבותיי, פחד אלוקים, מה שאומר הזרע ברך. יצחק אבינו הולך לעקידה, בן כמה הוא? 37. כמה שנים משתוללת הבדיחה מאבימלך נתברא שרה? כמה שנים? אם זה היה שהיה בן שנתיים, אז הוא ממתי הוא שמע העולם, ממתי שיצא הבדיחה לעולם? 35 שנה. אם זה בגיל 3? 34. אם זה בגיל 13? 24. יפה מאוד. 24 שנה משתוללת בדיחה מאבימלך נתברא שרה. הולך יצחק לעקידה ושואל את אבא שלו, אבא! הנה האש והעצים והיה עשה לעולה. מה אמר לו השטן? את חפש סר, אתה יודע מי העולה? אתה. יצחק אבינו רבותיי, אני מפחד לומר, אני מפחד לומר. אבל כך אומר הזרע ברך. יצחק אבינו מתחיל לחשוב מסלול מחדש, מה הוא אומר? אני רוצה לתת תוספת לדבריו. אומר את התורה בפרשת משפוטים, אין לו ידומים אם זרחה השמש עליו. מה קורה אדם שבא במחתרת? בא במחתרת, יוצא לך מתחת האדמה, מרים בלטה, מוציא את הראש החוצה, ואתה רואה את הסכין ביד. מה אומרת התורה? מה עושים לו? הורגים אותו על המקום. למה?
הבא להורגך, השכם להורגו. אומרת התורה, אם ברור לך דבר כשמש שאין לו שלום ממך, הרגעו, ואם לאו אל תהרגעו. מה קורה אם יוצא הראש החוצה? מי זה? אבא שלו. אבא שלו. מותר להרוג אותו? למה אסור להרוג אותו? כי אבא לא יהרוג בן. אבא לא יהרוג בן. אתם מסכימים? אבא לא יהרוג בן. הולך יצחק, בן יהרוג את אבא שלו. יפה. הולך יצחק אבינו לעקדה ואומר, רגע, אבא שלי הולך להרוג אותי? אבא שלי הולך להרוג אותי? איך ייתכן דבר כזה? הרי מה הדין בבבא מחתרת שאבא לא הורג בן? אם הוא הולך להרוג אותי, אתה יודע למה? מאבימלך נתעברה שרה. מאבימלך נתעברה שרה, אז מה אני? אני בן של שרה, אני לא בן של אברהם. עובר ליצחק אבינו מסלול בראש, ואז הוא שואל, אבא, ויומר אבי, תגיד, אתה באמת אבא שלי? אתה אבא שלי, או אני מאבימלך? אומר לו אבא שלו, ויומר, הנני בני, אתה בן שלי, אין לי צל של ספק. אין לי צל של ספק, שלא תחשוב לרגע שאני עושה את זה בגלל שהבדיחה הזאת של מאבימלך התעברה שרה, איך עשה אצל הערבים, מה יש להם שמה? הם מחסלים בכל הכפרים, למה? כבוד המשפחה, נכון? ככה מדללים את הכפרים לאט לאט. כבוד משפחה! אומר, מה, אתה הולך להרוג אותי? כי אבימלך התעברה שרה? אומר אברהם, עובר יצחק אבינו ויומר, יצחק אל אברהם אבי ויומר, אבי, אתה באמת אבא שלי? ויומר, הנני בני, אתה באמת הבן שלי. ואני הולך לעשות את זה כי הקדוש ברוך הוא ציווה. רבותיי, פחד אלוקים לומר את זה, וזה הדברים שאומר הזרע ברך. רבותיי, אומר הזרע ברך, אתה רואה מה עושה בדיחה. אתה רואה מה עושה בדיחה של היצני הדור? בדיחה אחת שיצא מישמעאל, שהוא היה בן שנתיים או בן שלוש או בן 13, חלחלה עכשיו שבעקידה, שואל יצחק אבינו את אבא שלו. אבי, אתה באמת אבא שלי? כותב הזרע ברך. ומתוך כך היה מחזיק את הכל לומר שאין זה בנו ולא בן ולא אלא מה? רק מאבימלך התעברה שרה. דמלו כן הייתה נפשו קשורה בנפשו כטבע הבן אליו, האב אל הבן. וזהו מה שאמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו בהתחלה. קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת. כדי שלא יחשוב אברהם אבינו שמפני שגלוי וידוע לפניו יתברך שהוא ממזר. כי נתעברה אשתו מאבימלך, לכך רוצה להעבירו מן העולם. לכך הקדים ואמר לו, קח נא את בנך, לפי שהוא ודאי בנך ולא של אבימלך. ואף על פי כן, עלהו לעולה. ואם כן אפשר שגם יצחק בשעה שהרגיש, שרוצה אבי לשוחותו, ויומר אבי, כלומר, שמה חושב אתה שאימי נתעברה מאבימלך? חס וחלילה, ודאי שלא. ויומר אבי, אומר יצחק, אני בטוח שאתה אבא שלי. ויומר ענה לו אברהם, הנני בני, ידעתי גם ידעתי שבני אתה. אומר הזרע ברך, וכאן התפתח הוויכוח ביניהם. המעשה של מי יותר גדול? של יצחק אבינו או של אברהם? אמר לו יצחק אבי, הניסיון שלך יותר גדול. אברהם אומר לו, הנני בני, הניסיון שלך יותר גדול. עד שבא כתוב ויחיע ביניהם, וילכו שניהם יחדיו. הניסיון של שניהם אותו דבר, שלך ושלו. למדנו מכאן שמה? שהבדיחה הזאת של יצחק אבינו, שאמר ישמעאל על יצחק אבינו, זה בדיחה שרצה כל הזמן, זה בדיחה שחלחלה, אומר המדרש, אתה יודע מה? אפילו על אברהם, אומר המדרש תנחום, הבאנו מקודם, מה אומר המדרש? ויחשד בליבו של אברהם על זה, עכשיו אתה מבין, בדיחה בדיחה, ושאתה חוזר עליה כל הזמן, זה כוחה של היצנות, איך כותב המסילת ישרים? אומר המסילת ישרים, הליצנות כשאתה מחזיק רומח, אתה מחזיק דבר שמגן עליך, משוך בשמן, כל החיצים שאתה זורק מה? הכל מחליק הצידה, זה כוחה של ליצנות. אומרים חזל, בוא ותראה מה כוחה של ליצנות. 100 תוכחות, ליצנות אחת מבטלת. למד אותך כמה הנושא הזה של ליצנות נורא. רבותיי, אם ככה אני רוצה עכשיו לחזור לתחילת הפרשה. אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, מה אומר רשי? למה כתוב כאן אברהם הוליד את יצחק? למה כתוב?
כי עלו ליצני הדור אומרים, מאבימלך נתעברה שרה. אז למה זה פה? אז למה זה פה? איפה זה צריך להיות? איפה זה צריך להיות? והשם פקד את שרה כאשר אמר, אומרת התורה, שם תכתוב, שהוא נפקד אותו בצורה שלו. התשובה אחרת לגמרי. אתה יודע מתי זה נעשה? נכון, הליצנות הזאת הייתה בגיל שנתיים או שלוש או 13. חבותיי, אבל כאן הדבר בא לידי נפקמיני. עד עכשיו אמרו בדיחות. אבל לאור מה שאמרנו עכשיו, תבינו את הבדיחה, עד איפה הוא הגיע? עד איפה הוא הגיע? רש"י אומר, אלה תולדות יצחק בן אברהם, מה זה? יעקב ועשיו המורים בפרשה. מה רש"י בא לומר לנו? רש"י לא בא להסביר לנו מה כתוב כאן. הקשר בין יעקב ועשיו המורים בפרשה, בשביל זה כופלת התורה את הפסוק, אלה תולדות יעקב, אומרת התורה, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם יצחק, מה מונח כאן? בא הספר מגיד צדק, שהאמת היא שאנחנו צריכים פעם ללמוד אותו, את המגיד צדק הזה, הוא מאוד יסודי, אומר המגיד צדק על הגודל של פסח. רבותיי, אני רוצה לחזור אחורה. ואלה תולדות, נחזור לפרשה הקודמת. מה כתוב בפרשה הקודמת? ואלה תולדות ישמעאל בן אברהם, אברהם הוליד, מה כתוב בפסוק? ואלה תולדות ישמעאל בן אברהם, אשר ילדה הגר המצרית, שפחת שרה לאברהם. מה כתוב כאן? אומר המגיד צדק. זה שנולד לאברהם אבינו בן כמו ישמעאל. אתה שואל את עצמך למה? איך יכול להיות שיצא לו בן עובד עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים? איך יכול להיות בן כזה? מה התשובה? אומרת התורה, אשר ילדה הגר המצרית שפחת שרה לאברהם. אתה מתפלא שיצא דבר כזה? מהגר יוצא דבר כזה. מה? מהגר? הגר צדיקה הייתה. צדיקה, מאוד צדיקה. באותו רגע שאברהם אבינו שמע לכל אשתו וזרקו אותה מהבית, מה כתוב מיד אחרי זה? ותלך ותטע במדבר באר שבע. מה אומר רש"י מכאן? שחזרה לגילולי בית אביה. אז זה אותו דבר? חזרה לגילולי בית אביה. אז מה התברר למפריע? שמה התברר למפריע? שהיא הייתה עובדת עבודה זרה גם כשהייתה בבית אברום. רק מה היא אמרה על שרה אמנו? היא אמרה, שרה אמנו זו, אין סתרה כגילויה. נראית צדיקה בחוץ, אבל בפנים, עושה את עצמה. נכון? למעשה, מי היה עושה את עצמו? מי עשה? הגר עשתה את עצמה. היא באה ואמרה, איך יכול להיות? היא כבר נמצאת עם אברהם אבינו עשרות שנים ולא התעברה, ואני איתה פעם אחת וכבר התעברתי. אני צדיקה, היא לא. מה התברר אחרי זה שזרקו אותה מהבית? ברגע אחד, מה קרה? הנה, בבקשה, יש לך את התשובה. אז מי? חזרה לגילולי בית אביה. אתה מתפלא שהבן שלה מצחק? יש לך פלא שהבן שלה מצחק? בטח מצחק, כי אמא שלו מצחקת. אז שיש לך שאלה, ואלה תולדות, ישמעאל בן אברהם, איך ישמעאל יוצא בן של אברהם? איך יוצא אברהם אבינו בן כמו ישמעאל? מה אומרת התורה? יש תשובה. אשר ילדה הגר המצרית שפחת שרה לאברהם, יש תשובה. אתה יודע למה? כי האמא שלו הגר. ומה הגר? עובדת עבודה זרה, בשביל זה יצא ילדים כאלה, יפה. רבותיי, פרשת השבוע שלנו, אלה תולדות יצחק בן אברהם. מי האבא של, של יצחק אבינו? אברהם אבינו, מי האמא שלו? שרה אמנו. אז איזה ילד צריך לצאת? צדיק יסוד עולם, לא? עולה תמימה, צדיק יסוד עולם, נפלא ביותר. אם אברהם צדיק ושרה צדיקה, אז נולד מה? יצחק צדיק. יפה מאוד. יצחק צדיק? כן. רבקה אמנו צדיקה? כן, מאיפה אתם יודעים? כי שבוע שעבר כתוב, ויביאה יצחק האוהל השרה אמו, וינחם יצחק אחרי אמו. מה כתוב בחז"ל, מה קרה? חזר הענן, היה חזר האש, חזר הנר, היה ברכה בעיסה. אז בת שלוש היא רק נכנסה לשם, הכל חזר בחזרה. אז בגיל שלוש היא כבר צדיקה כמו שרה אמנו, בגיל 127. צדיקה, לא? אז אם היא צדיקה ויצחק צדיק, באו הליצנים ושאלו שאלה מאוד פשוטה, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, איך יצא מיצחק ושרה אמנו יעקב ועשיו? לא הבנתי. הסברת לי בשבוע שעבר שישמעאל יצא בגלל מה? בגלל הגר. הסברת לי שיצחק אבינו יצא למה? בגלל אברהם ושרה. עכשיו יש לך את יצחק ורבקה, אז איך יצא עכשיו שיש לך יעקב ועשיו? כאן הגיעו הליצנים עם תשובה. אתה יודע למה? מאבימלך נתעברה שרה. אם מאבימלך נתעברה שרה, אז יצחק אבינו הוא בן של
אבימלך. אז יצחק יצא בן צדיק אחד, למה? כי הוא בן של שרה, ויצא בן אחד שהוא פושטה כמו עשיו, למה? כי אבא שלו, אבימלך. יוצא שהבדיחה הזאת, שנולד מאבימלך, התעברה שרה, בא לביטוי כאן, מתי? בגלל יעקב ועשיו אמורים בפרשה, זה הוציא החוצה את הבדיחה. כך אומר הספר מגיד צדק. יוצא שהעניין הזה של הבדיחה הזאת, שאבימלך התעברה שרה, זה לא דבר שאחד פעמי, זה המשיך הלאה. בא הספר עזר מיהודה, ואומר דבר נפלא, נפלא ביותר. אתה יודע למה זה קרה? זה קרה בגלל שנולדו יעקב ועשיו, אבל לא בגלל מה שאומר לנו הספר מגיד צדק. בגלל סיבה אחרת לגמרי. רבותיי, יש בתורה מצווה ראשונה שנקראת פור ורבו. פור ורבו. איך מקיימים את מצוות פור ורבו? איך מקיימים אותה? אדם שנולדים לו בן ובת, מקיים מצוות פור ורבו לשיטת בסילל. בית שמאי אומרים? שתי בנים. יפה מאוד. מה, לא למדתם יבומס? בית שמאי אומרים שתי בנים, בסילל אומרים בן ובת. יפה. אומר הספר הזה עזר מיהודה דבר נפלא. רבותיי, המידה של אברהם אבינו מה הייתה? חסד. יפה. אם המידה שלו חסד, בית הלל מה המידה שלהם? חסד. בית שמאי מה המידה שלהם? דין. גבורה. יפה מאוד. אברהם אבינו הייתה לו בת? הייתה לו בת. איפה זה כתוב? בכל, בכל שמה נפלא ביותר. נו, אז למה הוא לא חיתן אותה איתו? למה? כי התוספות אומר, תוספות אומר שהיא הייתה בת של הגר. כך אומר תוספות. לכן הוא לא חיתן אותה. יש דעה נוספת שמה? שהיא מתה, מתי ששרה ממנו נפטרה, גם היא נפטרה. כך כתוב. ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, יש שם חב קטנה. אם תוריד החב קטנה, מה יש? ויבוא אברהם לספוד לשרה ולביתה. אז איפה, איפה ילדה אותו שרה? אומר התפארת יונתן, רבי יונתן אבישית, עם יצחק אבינו נולדה תאומה. כך הוא כותב. תאומה נולדה איתו. לא יודע מה המקור שלו, כך כותב רבי יונתן אבישית. טוב, רבותיי. אברהם אבינו מה היה לו בן ובת? אם היה לו בן ובת, הוא קיים פריה ורביה. לשיטת בית הלל. בית הלל מה המידה שלהם? חסד. אברהם אבינו שהוא חסד, אז היה לו בן ובת, כי הוא ידע, זה פי השיטה של החסד. אבל יצחק אבינו מה הייתה המידה שלו? גבורה. אז מה, איך הוא מקיים את המצווה? בשתי בנים. אומרת התורה, ויתר יצחק לשם לנוכח אשתו, כי הכרה היא ויתר לו השם. רבקה אמנו מה הייתה, חסד או גבורה? רבקה אמנו הייתה חסד. מה היא אומרת? אגמיני מעט מים מקדך, ותאמר אל אשתי, וגם גמליך אשכה, היא אשר אשר אוכרת, מה? לבוא לביתו של אברהם אבינו. אז מה המידה של רבקה? חסד. מה המידה של יצחק? אז מה מבקשת שרה אמנו? מה מבקשת רבקה אמנו? היא רוצה לזכות בשתי ילדים, איזה? בן ובת, למה? כי המידה שלו חסד. אז היא מבקשת מה? בן ובת. יצחק אבינו שהמידה שלו מה? גבורה. מה הוא מבקש? שתי בנים. ויעתר לו השם. קדוש ברוך הוא נענה לשיטה שלו. מה השיטה שלו? גבורה. אז הוא קיבל שתי בנים. אומר הספר עזר מיהודה, עכשיו תבין איפה באו הליצנים. מה באו הליצנים? באו ליצנים ואמרו, אברהם הוא חסד, נכון? ודאי שאברהם חסד. אם אברהם הוא חסד, אז הבן שלו מה? חסד. הוא בן שלו, לא? הוא בן שלו. אז איך יצא שהבן שלו גבורה? מאיפה אתה יודע שהבן שלו גבורה? זה ששרה אמנו היה גבורה, זה הוא לא ידע. שרה אמנו הייתה גבורה, גרש האמה הזאת דיבנה. אבל זה הוא לא ידע. הוא ידע רק אברהם אבינו חסד. אברהם אבינו המידה שלו חסד, עושה חסד. אז איך יכול להיות שנולד לו גבורה? מה חייב להיות שמה? שמאבי מלך נתעברה שרה. יוצא שמזה שנולדו יעקב ועשיו המורים בפרשה, סימן שהוא קישיטס בית שמאי. אם הוא קישיטס בית שמאי, אז מה הוא גבורה? אם הוא גבורה, הוא לא יכול להיות בן של אברהם. אם הוא לא בן של אברהם, אז הוא בן של מי? של אבי מלך. אז כאן יצא הצחוק החוצה, שמאבי מלך נתעברה שרה. נו, תגידו, יש להם ראייה מפוצצת הליצנים האלה. לא? מה התשובה? התשובה פשוטה מאוד. אומר הספר שמן ראש, רעיון נפלא. דע לך, הוא אומר, דבר נפלא. אברהם אבינו בתחילתו היה גבורה. אברהם אבינו התהפך לחסד כשהוא הגיע לארץ ישראל. מאיפה אנחנו יודעים? התשובה פשוטה מאוד. התשובה, משום שאברהם אבינו היה גר בחרן. תסתכלו רש"י האחרון בסוף פרשת נוח, מה אומר רש"י? כל זמן שלא היה אברהם בעולם, חרון אף בעולם. לכן יש אמנון הפוכה, אומר רש"י. כך אומר רש"י.
אומר הספר דבר נפלא, דע לך, כך אומר הספר הארי הקדוש, וימה תרח בחרן אלוקים בגימטריה 86, שלוש פעמים אלוקים, כמה זה? 258 גימטריה חרן, שלוש מידות של דין היו בחרן. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אתה נמצא עד עכשיו במידת הדין, לך מפה, לך לך מארצך אלוקים אחד, ממולדתך אלוקים שתיים, מבית אביך אלוקים שלוש, אל הארץ אשר הרקע, מה זה? זה ארץ ישראל שהיא מידת החסד. בבקשה תסתלק מהמקום הזה שנקרא חרן, תלך מפה. אז הוא יצא משם ובא לארץ ישראל, יוצא שהמידה השורשית שלו, מה היא? המידה השורשית שלו היא גבורה. אז ממילא זה לא פלא שאם תאמר שיצחק אבינו נולד בגבורה, למה? כי אברהם אבינו במקור שלו מה היה? גבורה. כאן הוא התהפך לחסד. את זה הליצנים לא ידעו. הם לא ידעו שאברהם במקור שלו היה גבורה. אם ככה אומר, נוכל להבין. ברגע שהוא ילד את יעקב ועשיו, אמרו שהוא מקבל את השיטה של בית שמאי. אם הוא מקבל את השיטה של בית שמאי, אז מה הוא? מידת הגבורה. אם הוא מידת הגבורה, אז מה? אז לכן הבן שלו נולד גם כן במידת הגבורה. זה לא יכול להיות שהוא בא מאברהם אבינו. למה? כי אברהם אבינו המידה שלו היא חסד. מה הם לא ידעו? שאברהם אבינו במקור מה היה? מידת הגבורה. איפה הוא התהפך? הוא התהפך במה? בארץ ישראל. אלה הדברים שאומרים לנו רבותינו. אם ככה בסייעתא דשמיא אומר השם אין ראש, דבר נפלא ביותר. אומר הספר עטרת ישועה, אברהם אבינו במקור איפה היה? בחרן. חרן היה מידת הדין. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, לך לך מארצך, תתנתק ממידת הדין, מולדתך בית אביך, שלוש פעמים אלוקים, תצא החוצה. שם אברהם אבינו יצא החוצה והגיע לארץ ישראל, כאן הוא נהיה מידת החסד. רבותיי, אם ככה יוצא, שאברהם אבינו הפך את המידה שלו מצד לצד, ממקום למקום. הוא התחיל עם גבורה והתהפך 180 מעלות, 360 מעלות, התהפך לגמרי לחסד, איפה זה היה? בארץ ישראל. יוצא שאברהם אבינו במקורו הוא גבורה והתהפך למידת החסד. רבותיי, מה? כן, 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 כן. אני רק רוצה ללכת עוד שלב אחד, רבותיי, תראו דבר נפלא. בא הגמרא בפרשה, אומר, בא רש"י פרשת השבוע, ואומר, ויעתר לו השם, מה זה ויעתר לו השם? לא ולא לה. למה לא ולא לה? אומר רש"י, שאינו דומה תפילת צדיק בן צדיק לתפילת צדיק בן רשע. נכון? ככה מביא רש"י את מקור חז"ל. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד יפה. בשביל מה אתה צריך להזכיר עוד פעם צדיק בן צדיק? תגיד פשוט מאוד. אינו דומה תפילת בן צדיק לבן רשע. ודאי ששניהם צדיקים. אתה שואל, זה צדיק וזה צדיק. אז למה זה נענה וזה לא? כי הוא בן של רשע וזה בן של צדיק. למה אתה צריך לחזור? אינו דומה תפילת צדיק בן צדיק לצדיק בן רשע. רבותיי, אני רוצה לומר יסוד נפלא, ויש לנו כאן מרגלית יפהפייה בסייעתא דשמיא. יש גמרא במסכת ברכות דף ל"ד. אמרו עליו על רב חנינא בן דוסא שהיה מתפלל על חולים ואומר זה חי וזה מת. אומרת הגמרא, מעשה ברב חנינא בן דוסא שהלך ללמוד תורה אצל רבן יוחנן בן זכאי, חלה בנו של רבי יוחנן בן זכאי. אמרו לו, חנינא, בקש עליו רחמים ויחיה, בבקשה, פלל עליו הוא יחיה. הניח ראשו בן ברכה, ביקש עליו רחמים וחיה. אומר רבי יוחנן בן זכאי, אלמלא הטיח בן זכאי את ראשו בן ברכיו כל היום כולו, לא השגיחו עליו. אמרה לו אשתו, וכי חנינא גדול ממך, הוא בא ללמוד אצלך, הוא תלמיד שלך, הוא גדול ממך. אמר, מה פתאום? הוא דומה כעבד לפני מלך, ואני כשר לפני מלך. לא הבנתי. מה יותר חשוב, עבד או שר? מה יותר חשוב? הוא דומה כעבד, אני כשר. לא הבנתי. יש לך אחד שעושה ספונג'ה בלשכת ראש הממשלה, ויש אחד שהוא שר. מי יותר חשוב? שר? אז עושה בספונג'ה, היא לא בוחרת בפריימריס. אז היא לא חשובה. השר יכול להעביר. מה? השר חשוב לפני, מה פתאום? העבד יותר חשוב מהשר? יפה מאוד. רבותיי, מה מונח כאן? התשובה לכך, יש תשובה, זה נפלאה, אבל כדי לענות על התשובה, צריכים להקדים עוד הקדמה. מה הקדמה שנאמר? רבותיי, ישנה גמרא מסכת תענית. מה יצא ברבי אליעזר שירד לפני התיבה ואמר כ"ד ברכות ולא נענה? ירד אחריו רבי עקיבא ואמר אבינו מלכנו ומיד נענה. אמרו, כסבורים אתם שמה שזה גדול מזה? רבי עקיבא תלמיד של רבי אליעזר, מה הוא גדול מזה? יצא בת קול ואמרה לא שזה גדול מזה, אלא מה? שזה מעביר על מידותיו
וזה אינו מעביר על מידותיו. שאל רבי ישראל סלנטר, זה הוא כן גדול ממנו, מעביר על מידותיו. מה התשובה שהוא אמר? רבי ישראל סלנטר אמר תשובה, רבי לזר היה שמותי מבית שמי. מה הדין של בית שמי? מידת הדין, מגיע נותנים, לא מגיע לא נותנים. ירד אמר, לא מגיע גשם, לא נותנים. רבי עקיב היה שייך לבית הלל, אז הוא מבקש רחמים, הוא נענה. זה התשובה של רבי ישראל סלנטר. התשובה שהוא מביא זה תשובה אחרת לגמרי. כתוב בספר סידורו של שבס, סידורו של שבס, וזה רמה מפנו. כתוב בספר סידורו של שבס, לא שזה גדול מזה, אלא מה? לא שזה, שזה מעביר על מידותיו, וזה לא מעביר על מידותיו. פירוש הדבר, רבי עקיבא היה בן גרים. רבי עקיבא היה בן של גרים. רבי לזר בא מאיפה? ממקום שתחילתו בקדושה. רבי לזר בן אורקנוס. הוא גר צדק, רבי עקיבא. אז מה פירוש הדבר? הוא כדי לעמוד ולהתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, היה צריך לשבר הרבה מידות שלו. אתם יודעים איפה הוא הגיע, מאיזה ג'יפה הוא הגיע. אתה יודע מאיזה כשלים, איזה ניסיונות היו לו, עד שהוא חזר בתשובה, עד שהוא קיבל על עצמו להתגייר אבא שלו. הוא היה בן גיירים. אומר הסידור של שבס, וכך כתוב ברמה מפנו, לא שזה גדול מזה, אלא מה? זה מעביר על מידותיו, לזה היה המון קשיים, עד שהוא הגיע לאיפה שהגיע. זה על המקום. מה התשובה גם פה? אומר הספר סידור של שבס, רבי יוחנן בן זכאי ורבי לזר, זה שני מהויות, ורבי חנינה בן דוסה, שני מהויות. רבי חנינה בן דוסה היה צריך לעבוד קשה עד שהגיע למדרגות שלו. רבי יוחנן בן זכאי, המעלות שלו נעשו בקלות. הוא מה שנקרא נולד נסיך. המידות שלו משכו אותו לעבודת השם. הוא נמשך באופן טבעי. ישנם אנשים שהולך להם בקלות בעבודת השם. נכנסים לישיבה, מיד צוללים בים התלמוד, זורמים עם כל סוגיה, שולטים בעל פה, מההתחלה ועד הסוף. יש כאלה שהדרך שלהם דרך של חת-חתים. מכיתה א', הם לא יודעים לקרוא ולא יודעים לכתוב, וכשהם יודעים לכתוב, הם לא יודעים את איפה לשים את הנקודות, וכדי לשים נקודות, הם לא יודעים אם זה מלמעלה או מלמטה, דוחפים את הכל מלמטה או הכל מלמעלה, ויש להם מורה מתקנת ומורה מדקדקת, ודידקטית ומודידקטית, עד שהיא מגיעה, אחרי זה ישיבה למצוינים מובחרים, ועוד יותר מובחרים, ועוד יותר מובחרים, עד שהם מכניסים אותו לארגונים מובחרים ביותר. בסוף הוא גודל בתורה, אז מי יותר גדול? אחד שהתחיל מההתחלה והוא מוצלח, או שאחד שצריך ללכת קומות על גבי קומות וכשלים על גבי כשלים עד שהוא הגיע לפסגה. מי יותר גדול? לא שזה גדול מזה. בסוף כולם יודעים את השס אותו דבר. ואתה יודע מה ההבדל? הוא כשר. הוא נולד כמו שר, על המקום הגיע, נכנס לגמרא, מיד יודע, שניים מרזים בטלין, הוא צריך להביא לו טלית ולחתוך אותו לשניים, שניים לעשות אותו דוגמאות, עם ציורים ויזואליים, עד שהוא מבין מי מושך למי. ואומר, בוא תחזיק פה, הו-הו-הו. למה? הוא לא מבין מה זה שתיים אוחזים בטלית. למה שיחזו? שיגיד שהוא מוותר לו ושילך הביתה. מה צריך פה? מה הבלגן פה? לא הבנתי. צריך להסביר לו, פרוצדורה. אז מי גדול ממי? לא שזה גדול מזה, אלא שזה מעביר על מידותיו וזה לא מעביר על מידותיו. הוא שנקרא אכל חצץ עד שהגיע לפסגה. דרס חתחתים עד שהגיע. רבי עקיבא עובר על מידותיו, כמה קשיים הוא עבר עד שהוא הגיע לכאן שהוא הגיע. לא שזה גדול מזה, אלא זה מעביר על מידותיו, וזה לא מעביר על מידותיו. רבותיי, תפילה של מי מתקבלת? תפילה של זה שהיה צריך לעמול קשה, או תפילה של מישהו שגדל בפסגה? אומר רבי יוחנן בן זכאי, אני נולדתי כשר. אני ידעתי מה שנן, נולדתי בן של רבי, בן של רבי, בן של רבי, עד הבעל שם טוב. אני רק אומר שירה מעלס, אני סגור. רק פתחתי, התחלתי שיר, והכל סגור. זה אומר, עד שהוא יודע איך להגיד שיר, הוא לא יודע איך אומרים. שיר, עד שיוצא לו. אז מי גדול ממי? זה שיודע מה שנקרא לתקלם ברגע, או זה צריך לעמוד? אומר רבי יוחנן בן זכאי לאשתו, אני נולדתי בפסגה, רב חנינא בן דוסה, היה צריך לעבור יותר קשה. רבותיי, תפילה של מי מתקבלת יותר? תפילה של מי מתקבלת יותר? יש לכם חולה, למי ללכת? למי ללכת? מי שהיה צריך לעבוד קשה עד שהגיע לפסגות, או אחד שנולד בפסגות? כותב התז, אורח חיים, סימן נ"ג בשם הראש, אין מעלת תש"ס צלויה ביחוס משפחה. דאם הוא ממשפחה בזויה וצדיק, טוב לקרב אותו מזר הרחוקים, שנאמר שלום שלום לרחוק ולקרוב. אז את מי לוקחים? אה? את הרחוק.
נו, רבותיי, אז אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה השאלה שאתם שואלים אותי עכשיו? איך ייתכן שרבקה אמנו תפילתה לא התקבלה? כי מה? כי הוא תפילת צדיק בן רשע. מה אמרת לי? שאת מי לוקחים? אתה לא לוקח צדיק בן צדיק, אלא צדיק בן רשע. מה התשובה? התשובה, אומרים, אומר המהרש"ל בים של שלמה, אתה יודע מה התשובה? שאדם צריך להתפלל על עצמו, עדיף שיקח צדיק בן צדיק. שאתה צריך להתפלל על הכלל, אם אתה מתפלל על הכלל, עדיף שתיקח צדיק בן רשע. כי התפליג על בן הרשע, שלום שלום לרחוק ולקרוב, אמר השם. אחד שהרחוק מתקרב קרוב אלי יותר, שם מתפלל על הכלל. מאיפה הראיה? אומר הרמה מפנות, מאיפה הראיה? רבי עקיבא ורבי לזר ירדו בפני הטבעה, הם לא התפללו על עצמם, על מי הם התפללו? על הכלל. את התפילה של מי הקדוש ברוך הוא שמע? את התפילה של הרחוק, של מי? של רבי עקיבא, לא שזה גדול מזה, אלא מה? שזה בן גירים. זה צריך לעבור על מידותיו כדי שיזכה. זה היסוד הגדול. אומר אליהו רבא, הראיה מרבי עקיבא רבי לזר שירדו לפני הטבעה, אז מי יותר גדול? בתפילת רבים מה? בתפילת רבים עדיף שתיקח את מישהו בן רשע. בתפילה פרטית על עצמך עדיף שיהיה צדיק בצדיק. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. אומרים המפרשים, תדע לך מי זה צדיק בן צדיק? מי? אברהם אבינו. נכון, יצחק אבינו, צדיק בן צדיק. מי זה צדיק בן רשע? זה אתם אומרים. אומר השפן שמן ראש, צדיק בן רשע, זה לא כתוב צדיקה בן רשע. מה כתוב בפסוק? אינו דומה תפילה צדיק בן צדיק לצדיק בן רשע. שמי הייתה התפילה? אברהם אבינו התפלל. אברהם אבינו התפלל, נכון כתוב שהיא עומדת בזווית זו והוא עומד בזווית זו. אבל לא כתוב אינו דומה תפילה צדיק בן צדיק לצדיקה בן רשע. כתוב מה? צדיק בן רשע. אז מי התפלל? אברהם אבינו התפלל. ולמי הקדוש ברוך הוא נענה? לתפילה של מי? לתפילה של אברהם, לא שלו. למה? הכתוב ויעתר לו השם, אומר לא הפשט ויעתר לו השם ליצחק אבינו. ויעתר לו השם, אתה יודע למי הוא נענה? לאברהם אבינו. למה? כי אברהם אבינו עשה תפילה על עם ישראל. אם התפילה על עם ישראל זה התפילה על כלל. אם זה תפילה על כלל, את מי אנחנו שולחים לפני התיבה? שולחים לפני התיבה את מישהו שהוא צדיק בן רשע, אותו לוקחים. אם ככה יוצא שהמעלה הגדולה של מה? של התפילה הזאת שאברהם אבינו עשה, היא הוכיחה כמה תפילה צדיק בן רשע פועלת. רבותיי, אם ככה רק לסכם דבר אחד. למדנו מכאן, מה? כן, אבל זה כלל ישראל, ההמשך של עם ישראל. זה עם ישראל, זה לא דבר פרטי שלו. אם ככה נוכל להבין יסוד נפלא מה שמלמדים אותם רבותינו. למדנו מכאן מה כוח של ליצנות אחת פועלת. ליצנות אחת. בדיחה אחת. בדיחה אחת. שאמרו לפני כמה? 50 שנה, 47 שנים, 58 שנים, מחלוקת מתי אמרה. בדיחה אחת חלחלה. עד איפה חלחלה? עד איפה? אומר הספר זרע ברך, אתה יודע עד איפה? עד שבעקידה אומר יצחק אבינו לאבא שלו, אבי? אומר הנני בני, אתה בן שלי. אני אומר אותך, עד כמה החלחול הזה הגיע, שיעקב ועשיו המורים בפרשה הוציא את הליצנים החוצה, שהקדוש ברוך הוא צריך לשנות כל סדרי בראשית, כדי לצור את קלסתר פניו של יצחק אבינו בצורתו של אברהם אבינו. פרשה זו מלמד אותנו מה כוח של תפילה, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי הכרה היא. אין לנו מושג מה תפילה מחוללת לעשות. אף על פי שיצחק אבינו היה מידת הגבורה ורבקה הייתה מידת החסד, התפילה שלהם הפכה עד כדי כך הפכה כאתר. מה צריכה להפוך כאתר? כדי להביא את יצחק אבינו, את יעקב אבינו, שאין לו שיתוף בין שניהם, שיהיה מידת התפארת שמשולבת גם מדין וגם מחסד. אבל זה כוח של תפילה, ויעתר, שופכים תפילה כאתר, אומרים חז"ל, להפוך אותו כמו כלשון, ללמד אותנו מה הכוח של תפילה. אני יכול להעיד לכם, בזכות התפילה משבוע שעבר של כלל ישראל, כולם, כל רגע אנחנו רואים שיפור בחסדי השם יתברך. יעזור השם, תמשיכו להתפלל ונזכה כולנו לישועה הגדולה, אמן יהי רצון.